שלום, אנחנו בתרגול מספר 4, אנחנו במבוא, ואנחנו נדבר היום על 3 נושאים. אנחנו נמשיך את הנושא של פעם שעברה עם התמרת פוריה, אנחנו נסביר בפירוט על כל התמרה שהצגנו בטבלה. אנחנו נדבר על דגימה בתדר וזמן רציף מול זמן בדיד, כמו שזה נושאים שכבר דיברנו עליהם, אבל רק ניתן להם תזכורות. אז אני מזכיר את הטבלה הזאת שדיברנו על פעם שעברה, אני רק אציין שתיקנתי פה כמה דברים, אז קודם כל יש כאן את מה שנקרא DFS, Discrete Fourier Series, זאת אומרת היה לנו פה את FS והוספתי כאן את DFS, בסדר? אז מקדמי טור פוריה לאותות בדידים. כאן תיקנתי גם את הסיפור של מקדמי טור פוריה, ובגדול זהו, וכל בעצם אותו דבר, אין שום שינוי. אז בואו נעבור התמרה ונראה איך זה פוגש אותנו ומה המשמעות של כל התמרה. אז בואו נתחיל עם טור פוריה, דיברנו על המשמעות של טור פוריה ודיברנו על מקדמי טור פוריה. אז יש פה את ההגדרות ויש פה גם איזושהי אילוסטרציה נחמדה שמראה בעצם את העניין הזה של מקדמי טור פוריה. אז באנימציה כאן משמאל אפשר לראות שלקחנו איזושהי פונקציית חלון, ובעצם מאחוריה אפשר לראות בעצם את כל הסינוסים והקוסינוסים שמרכיבים אותה, ואז אפשר לראות עבור כל סינוס מה מידת התרומה שלו בעצם לאות הסופי. מצד ימין אפשר לראות בעצם איזשהו קו ישר, דיברנו על זה בתרגול הראשון, ואפשר לראות כאן בעצם את מקדמי טור פוריה שמשתתפים בעצם בהרכבה של האות הסופי. אפשר לראות כאן גם את תופעת גיבס. התמרת פוריה הרציפה על אותות רציפים, בעצם התמרת CTFT, Continuous Time Fourier Transform, זה פשוט התמרת פוריה שלמדתם באנליזה הרמונית. התמרה רגילה, זאת אומרת XG אומגה, אינטגרל ממינוס סוף עד אינסוף, XT, E בגובה מינוס J אומגה T, DT. אז נגיד אני לוקח את הפונקציית חלון הזאתי, ואנחנו מקבלים בסופו של דבר סינק. אם אני מזיז אותו קצת בזמן, אז מקבל הכפלה בפאזה בתדר, ואפשר לראות שהירוק בעצם זה החלק המדומה שמשפיע עליה על הפאזה, וזה החלק הממשי. התמרת פוריה הרציפה לאותות בזמן בדיד, התמרת DTFT, Discrete Time Fourier Transform, התמרה די שימושית בקורס הזה. אז קודם כל ההגדרה זה x של e ב-j אומגה שווה לסכום n רץ ממינוס אינסוף ועד אינסוף, xn e בגובה מינוס j אומגה n. עכשיו בתמונה משמאל אנחנו יכולים לראות שני דברים. אז התמונה העליונה זה בעצם התמרה של אות רציף, התמרה זה SF, וקיבלנו פשוט התמרה שמוגדרת על כל הישר. מה אנחנו עושים בעצם ב-DTFT? כלומר, קודם כל, התמרה היא בכלל מוגדרת לזמן בדיד. אז בואו נדגום את האות שלנו, אז נגיד שהתמרה הזאת, בואו נצייר לצורך העניין את ST. אז נניח ש-ST, זה לא נכון, כן, אבל אני מניח סתם דוגמה, שיש לי פה איזשהו אות בזמן רציף. זה ST. ועכשיו אני לא רוצה לעבוד בזמן רציף, אני אמרתי שאני רוצה לעבוד בזמן בדיד, אז אני דוגם את הפונקציה הזאת בנקודות קבועות, במרווחי T אחד מהשני. אז ברגע שדגמתי את הפונקציה הזאת, אז מה שקורה זה שבעצם אני מקבל שכפולים של האות, כלומר פה אנחנו בעצם לקחנו את SF, דגמנו אותו ב-T, או במקרה הזה בתדר 1 חלקי T, אז אני מקבל בעצם שכפולים של התמרת פוריה שלנו. עכשיו, למה זה קורה? זה קורה בגלל המחזוריות של האקספוננט, כלומר אני חוזר על כל תדר בכפולה מסוימת בכפולה של 1 חלקי T. אז זה מה שקורה לנו בעצם, ועכשיו ככל שנצמצם את המרווח הזה T, ככה שכפולים שלנו בעצם יגדלו, כלומר אם T קטן אז כל המרווח הזה בעצם יגדל, ואז נגיד זה יהיה כבר פה, ואם T יהיה ממש שווה ל-0 או שואף ל-0, אז אנחנו נקבל פשוט את התמרה הרציפה, והתמרה הרציפה היא בעצם מוגדרת על כל הישר, ואז האות אמנם יהיה מחזורי, אבל במחזור אינסופי, כלומר הוא לא יהיה מחזורי. כאן אנחנו יכולים לראות את התמרת ה-DFT, Discrete Fourier Transform, וההגדרה, דיברנו עליה שזה בעצם xk, סכום n רץ מ-0 ועד n-1, xn היא בגובה מינוס j, 2 פאי חלקי n כפול nk. למה אנחנו משתמשים בדבר הזה? כי אני הייתי רוצה לעבוד עם התמרת ה-DTFT, אבל אני לא יכול לעבוד איתה כי היא אינסופית.
ומחזורית, אני חייב לעבוד עם משהו שאני יכול לעבוד איתו במחשב, כלומר, ראינו שזאת ההתמרה של אות רציף, וברגע שדגמתי בזמן את האות הרציף, קיבלתי שכפולים במרווחי 1 חלקי t בהתמרת DTFT. זאת אומרת, אם האות שלי הפך להיות מרציף לבדיד, אז אני מקבל פתאום שכפולים במרחב התדר. עכשיו, עם זה אין לי מה לעשות, כי הגרף הזה הוא גם גרף רציף. אני רוצה אותו כגרף בדיד, אז אני רוצה לדגום אותו. אז אם אני דוגם אותו, בסדר? אז אני מקבל את הדבר הזה, והדבר הזה נקרא DFT. אז זאת ההגדרה, ושוב, התמרת DFT היא בעצם דגימות של מחזור יחיד של התמרת DTFT. בסדר? כאן יש משהו שנקרא FFT, זה התמרת פוריה מהירה, זה כמו DFT, רק באלגוריתמיקה אחרת, לא רלוונטי, נתעסק בזה בקורסים הבאים. כאן יש איזושהי סימולציה, אבל נוותר עליה בשלב הזה, אם אתם רוצים לבד להיכנס ולראות, אז אתם מוזמנים. אני לא נכנס לסימולציה הזאת, מכיוון שהתמרת DFT היא אומנם שימושית מאוד, אבל פחות לקורס הזה. יכול להיות שכן יהיו איזשהם שאלות שקשורות אולי בדגימות של DTFT, אבל אנחנו לא נשתמש בצורה ישירה בהתמרת DFT. התמרה הבאה זה התמרת Z. התמרת Z היא התמרת פוריה רציפה לאותות בזמן בדיד. ממרחב הזמן הבדיד למרחב המרוכב למרחב Z. וההגדרה היא זאת, xz שווה לסכום n רץ ממינוס אינסוף ועד אינסוף, xn היא z בגובה מינוס n. כאשר מספר z הוא מייצג את המספר הבא, היא בגובה j אומגה. בסדר? עכשיו, התמרת z מה מיוחד בה? היא נותנת לנו את האפשרות להסתכל על מרחב התדר במבט של כתבים ואפסים. ככל שנתקרב ל-0, כך תגובת התדר תרד, הפאזה מייצגת את התדר, בניגוד למקרים אחרים, בסדר? ויותר נוח לנתח תגובת תדר של מערכת לעתים במרחב Z. בסדר? וניתן לקבוע בצורה די בקלות על מערכת, האם היא סיבתית או יציבה, או לא סיבתית ולא יציבה. בסדר? אז בואו נראה פה רגע איזה משהו נחמד. אז אפשר לראות כאן שבאנימציה הזאת, שכאן מוסיפים בעצם את הכתבים זה ה-X'ים והאפסים זה העיגולים. כאן יש לי איזושהי נקודה שמייצגת בעצם את התדר האפס, כי אמרנו שהפאזה מייצגת את התדר, ואז ככל שאני עולה בפאזה, אז התדר שלי כביכול עולה. ואז ככל שאני מתקרב לאפס, ככה תגובת התדר שלי בעצם יורדת. אז פה קיבלנו איזשהו band of filter, והוא מיוצג על ידי בעצם רק על ידי כתבים ואפסים, וזה מה שנוח בעצם בהתמרת Z. פה הם עושים התמרת Z הפוכה ומקבלים את האות עצמו. אוקיי, התמרת לפלס. בכוונה שמרתי את זה די לסוף, כי זאת התמרה שהיא די מורכבת להבנה. בואו רגע נצלול לעומק. אז התמרת לפלס, קודם כל, מבחינת ההגדרה, אז xs שווה לאינטגרל במינוס אינסוף ועד אינסוף של xt, היא בגובה מינוס st dt. ואמרנו שאנחנו מתמירים ממרחב הזמן למרחב s. זאת אומרת, מרחב s הוא מורכב מסיגמה ועוד j אומגה, כלומר, למישור המרוכב עם ציר ממשי וציר מדומה. אז זה קצת שונה מהתמרת פוריה. התמרת פוריה, אמרנו שהיא מתמירה בעצם ממרחב הזמן למרחב התדר. זאת אומרת, סיגמה שלי הוא תמיד שווה ל-0. אבל כאן סיגמה לא שווה ל-0. זאת אומרת שבואו נסתכל רגע על ההגדרה המתמטית. אז אם s שווה לסיגמה ועוד j אומגה, אז אנחנו מציבים את זה כאן במקום s, ואז אני יכול לפרק את זה ככה. אני יכול להגיד ש-xs זה בעצם xt כפול e בגובה מינוס j אומגה t כמו התמרת פוריה, אבל נוסף לי כאן איזשהו e בגובה מינוס סיגמה t. בסדר? אז שוב אמרנו אם סיגמה שווה ל-0 נקבל את התמרת CTFT. ובואו נדבר רגע על המשמעות, בסדר? אז המשמעות היא כזאת, זאת אומרת, ציר התדר קובע אילו סינוסים וקוסינוסים תורמים לאות, בסדר? מבחינת סינוסים וקוסינוסים, מבחינת תדרים, בסדר? ויש לנו ציר סיגמה שהוא נקרא ציר האקספוננטים, בסדר? הוא לא באמת נקרא ככה, כן? אבל יותר קל לחשוב על זה ככה. והוא קובע אילו אקספוננטים תורמים לאות. יכול להיות אקספוננט דועך עם סיגמה קטן מ-0 או אקספוננט עולה עם סיגמה גדול מ-0. כלומר, בסיס הרעיון של לפלס זה היה שכל פונקציה לא מוגדרת רק כסכום של סינוסים וקוסינוסים, אלא סינוסים וקוסינוסים ואקספוננטים ממשיים. אז אם אני עכשיו לוקח לצורך העניין את האות הזה בזמן, ואני ממיר אותו למרחב לפלס, אז יש לי כאן את
ציר J אומגה, יש לי פה את ציר סיגמה, בסדר? זה ציר האקספוננטים, זה ציר התדר, וכאן זה הציר בעצם שמייצג את הגודל של XS, בעצם ציר האמפליטודה. אפשר לראות את זה כאן, אנחנו נראה את זה עכשיו מכמה זוויות, בסדר? אז כאן אנחנו יכולים לראות פשוט את ההתמרה של עוד במרחב פוריה. התמרה פוריה רגילה, בסדר? זאת אומרת, כאן זה ירוק כי הגובה הוא נמוך, וכאן זה אדום כי הגובה הוא גבוה, ועכשיו מה שאנחנו נעשה, אנחנו נסתכל על הדבר הזה בעצם מלמעלה. בסדר? אם אני מסתכל על זה מלמעלה, אני יכול לראות הנה החלק הגבוה, והנה החלק הנמוך, והנה עוד פעם החלק הנמוך, וכאן זה ציר J אומגה. אבל האמפליטודה היא הולכת ככה בעצם. זה יהיה בעצם ציר XJ אומגה. וכאן יהיה לנו את ציר אלפא, בסדר? אז ההתמרה של עוד במרחב לבלס, כאשר אין תרומת אקספוננטים, בסדר? כרגע כאן, בכל אלפא, גם בפלוס גם במינוס, אין לי תרומת אקספוננטים בכלל. בסדר? עכשיו במקרה הזה, הנה יש לנו תרומת אקספוננטים. אז כאן זה בעצם ההתמרת פוריה, זאת אומרת, כאשר סיגמה שווה ל-0, פה סיגמה שווה ל-0, אנחנו רואים פה את ההתמרה, וזה ההתמרה של העוד במרחב פוריה. כאן אנחנו יכולים לראות גם את ציר סיגמה וגם את ציר J אומגה, והציר הזה, זה ציר של XS. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר כאן בעצם יש לנו את הנקודות מקסימום, ככל שאנחנו הולכים ימינה עם סיגמה זה הולך ודועך, וככל שאנחנו הולכים גם שמאלה זה גם הולך ודועך, וכאן בעצם נמצא המקסימום. עכשיו כאן זה מקסימום ממש גבוה, ופה זה ירידה לנקודת מינימום מקומי, ועוד עלייה לנקודת מקסימום. בעצם מין מפה תלת-ממדית כזאת. יפה, עכשיו אפשר לראות את זה ממש בצורה תלת-ממדית. כאן זה הציר כאשר סיגמה שווה ל-0, כאן זה הציר של X של J אומגה או XS, וכאן זה ציר סיגמה. בסדר? עכשיו כאן מה שאנחנו רואים, כמו מין שתי גבעות מאוד מאוד גבוהות כאלה, אז זה בעצם הכתבים שלנו, כלומר, בדיוק בנקודה הזאת, אז יש פה התפוצצות לאינסוף, וזה בעצם בדיוק הכתבים. בסדר? והכתבים בעצם קובעים האם מעורבים בהרכבה של הפונקציה הזאת גם אקספוננטים דועכים או אקספוננטים מתפוצצים. עכשיו, שימו לב שכאשר סיגמה קטן מ-0, אנחנו מקבלים E בגובה מינוס משהו, זאת אומרת מינוס נגיד חצי T. בסדר? ואם סיגמה גדול מ-0, אנחנו מקבלים E בגובה חצי T. בסדר? אז הדבר הזה הוא כמובן מתפוצץ, והוא לא יכול לעבוד לנו איזושהי פונקציה שאנחנו יכולים לנתח אותה או לעשות איתה משהו, אלא רק כאלה. בסדר? אז זאת אומרת, בסופו של דבר היא לא תהיה אינטגרבילית, ואז יש לנו מה שנקרא הרוק שהגדרנו אותו, שהוא בעצם תחום ההתכנסות של הפונקציה, וזהו. אנחנו נראה את זה עכשיו בסרטון בצורה קצת יותר ברורה. פה לדוגמה לוקחים את אלפא שווה למינוס חצי, אלפא משחק תפקיד סיגמה.